עכשיו ברוך השם מתחילים ספר שמות. ספר שמות, חז"ל אומרים, יש בו סודות גדולים, סודות עמוקים, שעצם הקריאה בכל שבת בפרשת שמות, הקריאה מעוררת את הזמן. מתי שקוראים בתורה את כל הניסים וכל הנפלאות וכל מה שבני ישראל עברו בארץ מצרים, הקריאה שקוראים בתורה זה מעורר את הזמן גם לכל אדם ואדם. כמו שהיה שעיבוד בארץ מצרים ובני ישראל היו עבדים בארץ מצרים, כך יש אנשים שיש להם שעיבוד נפשי, יש אנשים שיש להם יגון נפשי, צרות, בעיות קשות. וכמו שבני ישראל נגלו מארץ מצרים על ידי ניסים ונפלאות, גם כל אדם ואדם יכול בזמן הזה שקוראים בתורה את ספר שמות, את השעיבוד ואת הגאולה ואת כל הניסים שעשה הקדוש ברוך הוא, גם כל אדם יכול להיוושע ויכול להיגאל בכוח של הזמן הזה. אולי אפשר לבאר ולומר כמה דברים בספר שמות. חז"ל אומרים לנו מתי, חז"ל אומרים לנו מתי שמשה רבנו ואהרון הלכו לביתו של פרעה לומר לפרעה לשחרר את בני ישראל מארץ מצרים. אומרים חז"ל, משה ואהרון יצאו והלכו לביתו של פרעה. המדרש בילקוט שמעוני אומר שפרעה היה מכשף גדול, וכוחו היה כוח גדול ביותר בחוכמת הכישוף, היה לו יד חזקה ביותר בכשפים. מעשה פרעה בכניסה של הבית שלו, אומר המדרש, הוא לקח שתי כפירים, פרעה לקח שתי כפירים והעמיד את השתי כפירים האלו בפתח של ביתו, והכפירים האלו היו תחת כישוף גדול שאי אפשר להיכנס לבית של פרעה. מי שרוצה להיכנס לביתו של פרעה לא יכול להיכנס, משום שהכפירים האלו יכולים להזיק לו, ורק מי שפרעה היה רואה אותו מרחוק והיה מחליט להכניס אותו לתוך ביתו, היה פרעה אומר לחש לאותם כפירים, ולא היו מזיקים לו אותם כפירים, והיה אדם יכול להיכנס לביתו של פרעה. מתי שמשה ואהרון באו לביתו של פרעה, הכפירים עמדו ורצו להזיק להם. פרעה לא הכיר את משה ואהרון, פרעה לא ידע מי אלו משה ואהרון, פרעה לא הכיר אותם. פעם ראשונה שמשה ואהרון באים לפני פרעה, משה ואהרון מתקרבים, הכפירים באים למשה ורוצים להזיק לו. אומר המדרש, מעשה משה, הרים את המטה שהיה לו, הרים את המקל שהיה לו לכיוון הכפירים האלו, ומתי שהכפירים ראו את המטה של משה, הכפירים במקום לבוא להזיק למשה ואהרון באו יחד עם משה ואהרון. משה ואהרון מתקרבים לפרעה, פרעה רואה שתי אנשים לא מוכרים שהורידו את הכוח של הכישוף שלו מעל הכפירים שלו, הורידו את הכוח של הכישוף שלו על השומרים האישיים ששומרים עליו. שתי כפירים שהיו כפירים מסוכנים, היו חזקים מאוד, והם מורידים את הכוח של הכישוף. פרעה רואה שתי אנשים מתקרבים והכפירים באים איתם, עמד פרעה בפחד גדול ואמר למשה ואהרון, מה אתם רוצים? אומר המדרש, אמרו לו משה ואהרון, באנו לדבר איתך, אנחנו שליחים של הקדוש ברוך הוא שתוציא את בני ישראל ממצרים. פרעה היה בבהלה גדולה, אמר להם, היום קשה לי לדבר איתכם, מחר תבואו אליי בשעה הזו
ותדברו איתי על מה שאתם רוצים ואני אעשה מה שאתם רוצים. למחרת בשעה הזו באים משה ואהרון לביתו של פרעה, נכנסים לביתו של פרעה, ופרעה רואה שוב את משה ואהרון. אומר משה פרעה למשה ואהרון, בשביל מה באתם לביתי? אומרים לו משה ואהרון, באנו לדבר איתך שתוציא את בני ישראל ממצרים. שואל פרעה את משה ואהרון, מי שלח אתכם? אומרים לו משה ואהרון, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לדבר איתך שתוציא את בני ישראל. אומר פרעה למשה ואהרון, אני לא מכיר את האלוקים שלכם, אני אכנס לחדר ששם שולחים לי כל האנשים מכתבים ואני אחפש שם אם כתוב מי זה האלוקים שלכם. אומר הילקוט שמעוני, נכנס פרעה לחדרו ומהחדר הוא צועק למשה ואהרון ושואל אותם, האם לאלוקים שלכם קוראים אלוקי מואב? אומרים לו משה ואהרון, לא. ממשיך אותו מלך פרעה ושואל את משה ואהרון, האם לאלוקים שלכם קוראים אלוקי מדיין? אומרים לו משה ואהרון, לא. וכך פרעה שואל כל מיני שמות של עבודה זרה ושואל את בני את משה ואהרון אם זה האלוקים שלהם. אחרי שהיה שם זמן יוצא פרעה למשה ואהרון ואומר להם, חיפשתי בכל האוצרות שלי, חיפשתי בכל הספרים שלי, ואני לא יודע מי זה האלוקים שלכם. אמר לו אהרון לפרעה, אולי הלכת לבית החיים, לבית הקברות, לחפש שם אדם חי. בבית קברות אין אנשים חיים, שם כולם מתים. אמר לו אהרון לפרעה, הלכת לאלוקים שלך, איפה שכל האלוקים של אומות העולם, שם אין חיות. האלוקים שלנו זה אלוקים שאין לו סוף, זה אלוקים חי וקיים, הוא לא כמו האלוקים שלכם. אמר פרעה, אני לא מכיר אותו. אמר לו משה ואהרון, האלוקים שלנו הוא ברא את השמיים ואת הארץ, האלוקים שלנו הוא האלוקים הנצחי. פרעה עמד ואמר למשה ואהרון, האלוקים שבנה את כל העולם כולו זה אני בראתי את הנילוס, אני בראתי את העולם. וכך פרעה גירש מעליו את משה ואהרון. הילקוט שמעוני הזה קשה ביותר. מדוע? איך פרעה עומד וכופר כך בהקדוש ברוך הוא? הרי מה ראינו בספר בראשית? מתי שיוסף הצדיק הוציאו אותו מבית האסורים, והיה חלום של פרעה שפרעה לא ידע מה התשובה שלו. עמד פרעה ושלח לקרוא ליוסף. יוסף ענה לפרעה על החלום. מה אומר פרעה? הילד הזה יוסף יש בו רוח אלוקים. בזכות אלוקים נוכל להיוושע מהרעב שעומד להיות. בזכות יוסף שיש בו כוח מאלוקים ניוושע. ומה קרה לפרעה? היה רעב גדול בכל העולם, ואיפה היה טוב בלבד? בארץ מצרים, בזכות העצה של יוסף שבא על ידי כוח של הקדוש ברוך הוא. אם כך צריך לשאול, פרעה הזה שזכה לאושר גדול בזכות יוסף, פרעה שאמר על יוסף שרוח אלוקים בו, ואפילו שיוסף היה בן 20 וכמה שנים, הוא נתן לו להיות משנה למלך משום שאלוקים איתו. אם כך, איך פרעה אומר, מי אלוקים אשר אשמע בקולו? אתה האמנת באלוקים הזה לפני כמה חודשים, לפני כמה שנים, מה קרה פתאום? מדוע פתאום אתה עומד ואומר מי אלוקים אשר אשמע בקולו? הפה שלך היה משבח את אלוקים. כל האושר שיש לך זה בזכות הקדוש ברוך הוא. אם כך, מה קרה פתאום? צריך להקשות ולומר איך פרעה לפני כמה שנים שיבח את הקדוש ברוך הוא, כיבד את בני ישראל, ופתאום פרעה מזלזל ואומר מי אלוקים אשר אשמע בקולו? אני לא יודע מי זה אלוקים, חיפשתי מי זה אלוקים ולא מוצא אותו. איך פרעה כך נוהג? אלא אולי חשבנו לפרש ולומר כך,
הגמרא אומרת לנו, אמר רבי יהושע בן פרחיה, אחד התנאים הגדולים רבי יהושע בן פרחיה אומר, לפני שנהייתי נשיא של עם ישראל, לפני שנהייתי מנהיג של עם ישראל, מי שהיה אומר לי, לך ותהיה מנהיג של עם ישראל, מה הייתי עושה לו? כופתו לפני האריה. רבי יהושע בן פרחיה אומר, לפני שהוא נהיה נשיא של עם ישראל, אם מישהו היה בא ומציע לו, בוא ותהיה הנשיא של עם ישראל, רבי יהושע בן פרחיה אומר, הוא היה קושר אותו וקופט אותו לפני האריה. ואומר רבי יהושע בן פרחיה, אחרי שנהייתי נשיא על עם ישראל, אם מישהו אומר לי, תרד מנשיאותך, תרד מהגדולה שלך, הייתי לוקח קומקום של רותחין והייתי מכה אותו בראשו. רואים רבי יהושע בן פרחיה, תנא גדול צדיק גדול. ורבי יהושע בן פרחיה אומר, לפני שהוא עלה לגדולה, מתי שהוא היה אדם פשוט, הוא לא רצה להיות איש חשוב, הוא לא רצה להיות נשיא, הוא לא רצה להיות רב גדול, הוא רצה להיות אדם פשוט ביותר. ועוד הוא אומר, מי שהיה רוצה לקחת אותי לגדולה, הייתי קושר אותו ושם אותו לפני אריה, שאריה יטרוף אותו. אבל אחרי שגלה לגדולה, אומר רבי יהושע בן פרחיה, אם מישהו ינסה להוריד אותי מהגדולה שלי, אני אכה אותו בראשו על זה שהוא רוצה להוריד אותי מגדולתי. מה אנחנו רואים פה? תנא גדול, תנא צדיק. מה הוא אומר? שאדם קשה לו לרדת מדבר שאדם מתרגל אליו. אדם שזכה לגדולה, קשה לו לרדת מהגדולה שהוא זכה. ואותן הגדול צדיק מקודש, קשה לו לרדת מגדולתו. והוא אומר שהוא יכה בראשו מי שינסה להוריד אותו מגדולתו. וכך גם רואים אצל שאול המלך. חז"ל אומרים לנו על שאול המלך, ששאול המלך היה צדיק גדול. והתורה אומרת לנו, בן שנה שאול במולכו, שאול המלך, מתי שנהיה מלך של עם ישראל, היה כבן שנה. מה פירוש כבן שנה? אומרת הגמרא, כמו שתינוק בן שנה הוא נקי בלי עבירה, כך שאול המלך היה נקי בלי עבירה מתי שעלה להיות מלך. והנביא אומר ששאול המלך היה נכבה אל הכלים. מה הפירוש נכבה אל הכלים? מתי שמינו את שאול המלך להיות מלך לעם ישראל, עשו סעודה גדולה. כל עם ישראל באו לסעודה, כל ראשי עם ישראל באו לסעודה לשמוח עם שאול המלך, כל ראשי בני ישראל באו לשמוח עם המלך. ובאמצע שיושבים לשמוח עם המלך, רוצים את המלך למשוך אותו למלך, רוצים לראות איפה המלך. שאול היה בן 20 בסך הכל ביום שמינו אותו להיות מלך לעם ישראל. מחפשים איפה המלך שאול, לא מוצאים את המלך שאול. איפה שאול היה? הנביא אומר, נכבה אל הכלים. הוא היה מתבייש שיראו אותו. הוא לא רצה להיות מלך של עם ישראל. שאול המלך העדיף להיות אדם פשוט, לא רצה להיות מלך של עם ישראל, היה נכבה אל הכלים. עד שחיפשו אותו בין האנשים ומצאו את שאול, אז משכו אותו להיות מלך של עם ישראל. ומה אנחנו רואים בסופו של שאול? מתי שדוד המלך הלך והרג את גוליית, ובנות ישראל היו יוצאות ואומרות, איכה שאול באלפים ודוד ברבבות, נכנס קנאה בליבו של שאול. ואז מעשה שאול, הלך ונלחם ורצה להרוג את דוד המלך בכל כוח שאפשר. איפה שהוא היה שומע אדם מלשין ואומר דוד המלך, איפה שהיה שומע דוד המלך היה במקום פלוני, מה היה עושה שאול המלך? היה לוקח את החיילים שלו,
היה לוקח את החיילים שלו והיה רץ לתפוס את דוד ולהרוג את דוד. איפה שהיה שומע שדוד המלך נמצא, היה רץ מהר לתפוס את דוד. איפה שאול הענב הגדול, איפה שאול שהיה נחבא אל הכלים, איפה שאול שלא היה אכפת לו מאף דבר ולא רצה את המלוכה, אלא שאול המלך אחרי שעלה לגדולה, האדם לא יכול לאבד את הגדולה שלו, כמו שאמר רבי יהושע בן פרחיה, לפני שעליתי לגדולה לא הייתי רוצה לעלות לגדולה, ואחרי שעליתי לגדולה לא הייתי נותן לאף אדם שיקח את הגדולה ממני. רואים פה יסוד גדול, האדם קשה לו לקחת את הגדולה, ואחרי שלוקח את הגדולה קשה לו לאבד את הגדולה, הוא נלחם ורוצה להשאיר את הגדולה אצלו. על פי זה אפשר לבאר ולומר, המדרש באלקוט שמעוני גם אומר, מתי שפרעה רצה להתחיל לשעבד את בני ישראל, איך התחיל השעבוד? אומר המדרש, באו כל התושבים של מצרים לפני פרעה ואמרו לפרעה, לך ותשעבד את בני ישראל. אמר פרעה לכל התושבים של מצרים, אני לא יכול לשעבד את בני ישראל. שאלו אותו, מדוע אתה לא יכול לשעבד אותם? אמר פרעה, משום שהסבא שלהם יוסף עזר לארץ מצרים. יוסף עשה את מצרים המדינה העשירה ביותר בכל העולם כולו. אמרו לו תושבי מצרים, אם לא תשעבד את בני ישראל נוריד אותך מגדולתך. והמדרש אומר שהפילו את פרעה 3 חודשים מגדולתו. 3 חודשים פרעה היה כמו אדם פשוט, הורידו אותו מהמלכות שלו. ואחרי 3 חודשים אמר פרעה לכל יושבי מצרים, תחזירו אותי למלכותי ואני אשעבד את בני ישראל. וכך עשה פרעה, החזירו אותו למלכותו והוא עמד ונלחם עם בני ישראל בכל כוחו. על פי זה אפשר להבין ולומר, מה קרה לפרעה? איך פרעה עמד ושעבד את בני ישראל ופתאום הוא אומר, מי אלוקים אשר אשמע בקולו? איך פרעה פתאום שוכח את הקדוש ברוך הוא? אלא התשובה היא כך, פרעה שוכח את הכל כי קשה לו לאבד את גדולתו. אנשים צריכים לדעת יסוד גדול, אדם צריך לדעת בשביל דרך טובה, אדם צריך להקריב גם את גדולתו, אדם בשביל דרך השם צריך להקריב את כל מה שיש לו בכדי לעמוד בדרך השם. אדם שלא יודע להקריב את כל הדברים בכדי ללכת בדרך טובה, הדרך שלו היא לא דרך טובה. אמרנו כמה פעמים, כתוב בשולחן ערוך, אם יש ברווז והברווז נפל מקומה גבוהה וממקום גבוה, ואולי נשברו עצמותיו, ואם נשברו עצמותיו של הברווז אסור לאכול את הבשר ואסור לאכול את אותו ברווז משום שהוא טרפה. ואם רוצים לדעת אם כדאי לשחוט אותו או לא כדאי בכלל לשחוט אותו, מה לעשות? מובא בחז"ל לזרוק אותו בתוך המים. אם הוא שוחה כנגד המים, סימן שהפנים של גופו לא נשבר, העצמות לא נשברו. אבל אם הוא הולך עם המים ולא שוחה כנגד המים, סימן שהגוף שלו חזק. אם הוא הולך כנגד המים, סימן שגופו ועצמותיו לא נשברו. אבל אם הוא נסחף עם המים, סימן שעצמותיו נשברו ואז הוא טרפה. כך אדם צריך לדעת, אדם שהולך כנגד כל הדברים סימן שמעלתו גדולה, סימן שהוא עומד איתן כנגד כל הדברים. אבל אדם שנסחף עם המים, אדם שלא עומד כנגד המים,
סימן שמעלתו לא גדולה, וסימן שהאדם הזה הפנים שלו שבור והפנים שלו לא אמיתי. עכשיו נמצאים בזמן של שובבים. זמן של שובבים זה הזמן של התיקון של השנה. מה הפירוש שובבים? כתוב באריזל הקדוש שהזמן הזה, כתוב באריזל הקדוש שהזמן הזה מפרשת שמות ואילך הפרשות האלו, זה הזמן שאפשר לתקן את כל העבירות שאדם חטא בברית הקודש. כל עבירה שאדם חטא, חס ושלום עם אשת איש, חס ושלום עם גויה, חס ושלום כל חטא שאדם חטא בעריות, בזמן הזה אדם יכול לתקן את כל החטאים שעשה. וידוע מה שכתוב בפרשת השבוע, כי גר יהיה זרעך. אומר אריזל הקדוש, כי גר, אם אדם חוטא בזרעך, מה העונש שלו? כי גר יהיה. העונש שלו שהוא יצטרך להיות גר. ועבדום ועינו אותם, למה בא לאדם עבדות ועוני וצרות? משום שגר יהיה זרעך, משום שחוטא בברית הקודש, מזה בא כל הצרות של האדם. אדם צריך לדעת יסוד גדול, כל הצרות של האדם וכל הבעיות של האדם מתחילות מחטא של ברית הקודש. אדם שחוטא בברית הקודש, הפרנסה שלו נפחתת, השמחה בביתו יורדת, כל דבר של צרה שיכול להיות מתחיל מחטא של ברית הקודש. כי גר יהיה זרעך, מהדבר הזה נאנשים שבני ישראל יהיו גרים, מהדבר הזה נאנשים בדברים הקשים ביותר. לכן אדם צריך בכל כוחו בזמן הזה של השובבים להשתדל בכל כוחו להקפיד בכל העניינים שצריך להקפיד, כי בזמן הזה מידת הדין גדולה וקשה יותר מכל השנה כולה. זה הזמן של התיקון. וחס ושלום עם אדם בזמן של תיקון מקלקל יותר, העונש קשה והעונש חמור מהקדוש ברוך הוא. ידוע מה שאומר הנתיבות שלום, לפי אריזל הקדוש יש תיקון על כל חטא שאדם עושה. חס ושלום אדם שחוטא בנידה, העונש שלו קשה ביותר, והתיקון זה סיגופים ודברים קשים ביותר. אדם שחוטא חס ושלום באשת איש, האבון הוא קשה ומר מאוד, והתיקון זה תיקון קשה ביותר. אבל אומר בעל הנתיבות שלום שיש כוח גדול לבטל, שלא צריך את כל התיקונים האלו של צומות ותעניות וגלגולי שלג וכל הדברים. אומר הנתיבות שלום, אדם שבזמן השובבים יושב ולומד 5 שעות ברציפות בלי לעצור, אומר בעל הנתיבות שלום, זה כמו תיקון של כל הדברים שצריכים לעשות, סיגופים, צומות ותעניות וגלגולי שלג. זה התיקון יותר מהר לכל האבונות של חטא הידוע, על ידי שאדם יושב ולומד 5 שעות ברציפות בזמן השובבים, יכול לתקן את כל החטאים הקשים שחטא, על ידי לימוד רצוף אפשר לתקן. לכן כל אחד צריך לחזק בתוך עצמו בזמן הזה, להקפיד בכל כוחו לתקן כל מה שאפשר. אם נסתכל מה שאומרים לנו חז"ל, בני ישראל מתי שהיו במצרים ירדו לממתת שערי תומה. מה זה ממתת שערי תומה? אומרים חז"ל, יש נון שערי תומה. 50 שערי תומה זה הדבר הנמוך ביותר, ומי שיורד ל50 שערי תומה אין תיקון לנפשו. אדם שיורד לשפל של 50 שערי תומה לא יכול לתקן את נפשו. בני ישראל בארץ מצרים הגיעו לממתת שערי תומה, הגיעו לדרגה אחת לפני הסוף של שערי תומה, ורגע לפני שירדו לשער הנון הקדוש ברוך הוא הוציא את בני ישראל ממצרים. הקדוש ברוך הוא ריחם על עם ישראל והוציא אותם ממצרים, וזה נקרא קסא דחיותא. על פי הזוהר הקדוש, מהפירוש
קסה דחיותה, על פי הזוהר הקדוש הפירוש הוא כך, מתי שלוקחים גרעין וזורעים אותו באדמה, איך הגרעין גודל ממנו עץ גדול. אומר הזוהר הקדוש, הגרעין מתרכב באדמה, והגרעין מרכיב עד שנשאר בו נקודה אחת של חיות של הגרעין, ואחרי שהכל התרכב, מהנקודה האחרונה של החיות של הגרעין מתחיל לגדול ולצמוח העץ הגדול. זה נקרא קסה דחיותה, החיות האחרונה שנשארת בדבר, משם מתרומם וגודל דבר גדול ביותר. כך אצל האדם, הרבה פעמים אדם נמצא בשפל המדרגה, אדם נמצא במקום נמוך ביותר, ואדם יושב ואומר, אני רוצה להתחזק, אני רוצה ללכת בדרך טובה, אבל מצד שני רואה את האדם את עצמו שנמצא בשפל הנמוך ביותר, שכולו רקוב, שאין בו אף מעלה טובה, שאין בו אף דרגה טובה. אבל אדם צריך לדעת, יש את הנקודה של הקסה דחיותה, הנקודה האחרונה בלב של האדם, כמו הגרעין שזורעים אותו באדמה רגע לפני שמרכיב, והגרעין כבר אין בו אף תועלת, אז הכל צומח וגודל העץ. כך בני ישראל במצרים, רגע לפני שהכל נמחק ולא נשאר כלום מבני ישראל, שכמעט נכנסו לנון שערי תומה, הכל גדל ויצאו בני ישראל ממצרים ונושעו ונגלו. כך כל אחד מעם ישראל. לפעמים האדם מסתכל על הפרנסה שלו, ואדם רואה שהפרנסה שלו במצב קשה ביותר, ולא נשאר כלום מהפרנסה שלו, ואם יש לו עסק, כל העסק נפל ויש לו קושי גדול ביותר. האדם מסתכל על ביתו ורואה שנחרב ביתו, וכל הבית שלו נמצא בחורבן קשה ביותר, או כל דבר אחר. אסור לאדם להתייאש, יש את הנקודה האחרונה שלעולם לא נחרבת, יש את הנקודה האחרונה החזקה, שמהנקודה הזאת אדם יכול להפוך כל חורבן, להפוך כל ייאוש, להפוך כל דבר קשה לדבר חי, לדבר צומח, לדבר שיש בו הצלחה גדולה. כך בתורה הרבה אנשים התרחקו ריחוק גדול ביותר, הגיעו לשפל הנמוך ביותר, אבל הנקודה האחרונה נשארה, ומהנקודה הזאת זה נצח ישראל לא יחזב. זו נקודה אחרונה שעל ידי אותו נקודה אפשר להפוך את כל הדברים לדבר אחר, לשנות את כל החורבן לאור גדול. ואדם צריך לשמור את הנקודה הזו שהייאוש לא ייכנס. אם יש אבק של ייאוש, להוזיז את האבק של הייאוש. אם יש אבק או כל דבר אחר שמעכב אותנו מהאמונה בנקודה האחרונה הזו, צריך האדם לחזק את עצמו בנקודה האחרונה הזו, ולהיוושע ולתת את כל כוחו להינצל מכל דבר קשה. רואים בפרשת השבוע, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך ותגאל את בני ישראל. אומר משה להקדוש ברוך הוא, הם לא יאמינו לי שאני הגואל, הם יאמרו לי אולי אני סתם משקר, יאמרו לי בני ישראל, אולי אני לא הגואל האמיתי, ואני רק אדם שבא בשביל כל מטרה אחרת לומר שאלוקים שלח אותי לגאול את בני ישראל. אומר משה להקדוש ברוך הוא, תיתן לי סימן איך יאמינו לי. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תאמר לבני ישראל, פקוד יפקוד אלוקים אתכם. ומתי שתאמר להם את המילים האלו, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, מיד הם יאמינו לך. שואלים חז"ל מדוע? אומרים חז"ל, לפני שיוסף נפטר, יוסף קרא לאחים שלו, קרא לכל עם ישראל, ואמר להם, יש סוד שזה סוד הגאולה. אם מישהו יבוא ויאמר לכם, פקוד יפקוד אלוקים, תדעו שהוא הגואל האמיתי. תאמינו לו, תשמעו מה שהוא אומר לכם, הוא הגואל האמיתי. אומר הקדוש ברוך הוא למשה,
תלך ותאמר להם פקוד יפקוד אלוקים אתכם, ואז כולם יאמינו לך וישמעו לך במה שאתה אומר. חשבנו להקשות ולומר, הרי כולם יודעים את הסוד הזה, הסוד הזה היה גלוי לכל עם ישראל, כולם ידעו שמי שיאמר פקוד יפקוד יאמינו לו שהוא הגואל, אולי משה משקר, כולם יודעים את הדבר הזה. מי אומר שמשה באמת אומר אמת והוא לא אדם שבא ואומר דבר שקר, כי זה סוד שכולם ידעו אותו. אלא אולי אפשר לפרש ולומר כך, מה זה פקוד יפקוד? מדוע כופל את הלשון פקוד יפקוד? ומה זה פקוד ומה זה יפקוד? אלא אולי אפשר לפרש ולומר כך, הרבה פעמים אנשים נמצאים בבעיות קשות ביותר, ויש לאנשים בעיות בפרנסה, קשיים בכל מיני עניינים, ולא רק הקשיים שיש לאנשים ובעיות שיש לאנשים, גם הנפש נכנסת לעצבות גדולה, גם הנפש נכנסת לייאוש גדול ביותר. אם כך, איך אפשר לדעת אם גאולה היא גאולה אמיתית או שהיא לא גאולה אמיתית? אם אדם מרגיש קודם כל שמחה בנפשו, גאולה של הנפש, ואחרי שמרגיש גאולה של הנפש רואה גם גאולה של הגוף, סימן שזה גאולה אמיתית. אם אדם רואה גאולה של הגוף בלי גאולה של הנפש, זה לא גאולה אמיתית. מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה? פקוד יפקוד, קודם כל גאולה של הנפש, פקוד, בנפש היה שמחה לעם ישראל, ומה המבחן שיאמינו למשה? שכולם יראו שבאמת יש שמחה בלב ובנפש של כולם, ואחרי שיש פקוד, גאולה בנפש של האדם, אז יש יפקוד אלוקים איתכם לצאת מהגאולה של הגוף. אם אדם נמצא בצרה והוא רוצה לדעת אם יש ישועה, אם התחילה ישועה, מה המבחן אם התחילה ישועה או לא התחילה ישועה? לראות איך מרגיש בנפש שלו. אם מרגיש בנפש שלו שמחה, סימן שהתחילה הישועה. אבל אם יש ישועה בעיניים שרואים אבל בנפש עדיין אין ישועה, סימן שזה לא גאולה אמיתית וזה רק דבר רגעי שנראה שטוב לאדם. לכן אדם צריך לראות ולהתפלל להקדוש ברוך הוא שיהיה אצלו פקוד גם בנפש וגם יפקוד גם בגוף, יהיה לאדם הצלחה. ואם נמשיך וננסה לבאר ולומר, אנחנו רואים בפרשת השבוע התורה הקדושה אומרת, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. צריך להקשות ולומר, וכי לא הכיר את יוסף? הרי כולם הכירו את יוסף, כל מצרים הייתה סימנים מיוסף, העושר שיוסף גרם, הטוב שיוסף גרם למצרים. אם כך, מה הפירוש ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף? מה הפירוש של הדברים? אלא אולי חשבנו לפרש ולומר כך, פרעה רצה לשעבד את בני ישראל. איך הוא יכול לשעבד את בני ישראל? המצרים לא ייתנו לו לעשות את זה. אלא מה עשה פרעה? פרעה הוריד את כל הגזרות של יוסף. יוסף גזר הרבה גזרות בארץ מצרים. חז"ל אומרים לנו, יוסף גזר גזרה שכל המצרים יעשו ברית מילה. כל המצרים היו עושים ברית מילה. יוסף גזר כל מיני גזרות שמי שאין לו כסף לשלם על האוכל ייקחו את ביתו ויקחו את אדמתו. מה פרעה עשה? ביטל את כל הגזרות של יוסף. ואחרי שביטל את כל הגזרות, כל המצרים אהבו את פרעה אהבה גדולה ביותר. הוא ביטל את כל המיסים שהיו בארץ מצרים, הוא ביטל את כל הדברים שהיו בארץ מצרים לטובת כל האנשים. ואחרי שביטל את הכל, אז בא וגזר את הגזרות על עם ישראל. אומרים חכמי המוסר, זה הדרך של היצר הרע. מתי שהיצר הרע רוצה להחטיא את האדם,
הוא נותן לאדם תקופה שיש לאדם הצלחה גדולה. האדם רואה כל מה שעושה האדם מצליח הצלחה גדולה ביותר. ומצד שני, אותו אדם עושה דברים חמורים, דברים קשים ביותר. יושב אותו אדם ושואל את עצמו, אני עושה עבירות קשות, עושה מעשים רעים, ועם כל זה שעושה מעשים רעים, כל הדברים מסתדרים וטוב לו. אומר האדם, אם כך, איפה העונש של הקדוש ברוך הוא? ואז הוא יורד ומדרדר בעוד מעשים רעים וחוטא בדברים קשים ביותר. וזה דרכו של היצר הרע, אשר לא ידע את יוסף נותן לאדם תקופה טובה ביותר. ואז האדם יורד ומדרדר ונופל לדברים הקשים ביותר, כי הולך אחרי היצר הרע. אם נסתכל בפרשת השבוע, התורה הקדושה אומרת לנו, ויהי בימים ההם ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. הזוהר הקדוש אומר, אין ויהי אלא לשון צער. איפה שכתוב בתורה ויהי, הפירוש זה לשון צער, זה לשון של צרה, לשון של דבר לא טוב. וכך אנחנו רואים, ויהי בימי אחשוורוש, ויהי מה היה בזמן של אחשוורוש, היה דברים קשים לעם ישראל. וכך כתוב בנביא, ויהי בימי שפוט השופטים. הגמרא דורשת על זה ואומרת, עם ששופט את שופטיו, איפה שכתוב בתורה ויהי, זה מורה על צער גדול. הגמרא, הזוהר הקדוש אומר, שאלו את רבי שמעון בר יוחאי לפני ראש השנה, רבי שמעון בר יוחאי, תאמר לנו דבר תורה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, ויהי אין ויהי אלא לשון צער. וכך כתוב, ויהי בימי אחשוורוש. וכך כתוב, ויהי בימים ההם, וימות מלך מצרים. רבי שמעון בר יוחאי ביקשו ממנו דבר תורה לומר לפני ראש השנה, זה הדבר תורה שאמר. צריך להקשות ולומר, איזה דבר תורה זה? מה תמון בדבר תורה של רבי שמעון בר יוחאי לפני ראש השנה? אלא אולי אפשר לפרש ולומר כך, לפעמים האדם מסתכל בחיים שלו, ומה רואה בחיים שלו? חושך וצער, יגון והנחה. האדם צריך לדעת שההסתכלות הראשונה היא לא הסתכלות האמיתית. הגמרא במסכת קידושין אומרת, ליצר הרע יש הרבה שמות. אחד מהשמות של היצר הרע, קוראים ליצר הרע חמסן. הגמרא שואלת מדוע חמסן? אומרת הגמרא, משום שהיצר הרע נותן לאדם לראות בחיים רק חמישית הטעם. לא נותן לו לראות 100% של הדברים, אלא נותן לו לראות רק 50%, 5%, 50% מכל דבר אמיתי. אם אדם בכדי להחליט החלטה יושב וחושב על דבר, היצר הרע לא נותן לו לחשוב 100% על הדבר, רק 50% נותן לו לחשוב על הדבר. אם אדם יישב ויחשוב 100% על דבר, האדם לא יחטא, האדם לא יטעה, האדם לא יעשה אף דבר לא טוב. הרבה פעמים רואים אדם הולך וקונה עסק, והעסק ודאי נכשל, וכל מה שמסתכל על העסק הזה אומר זה כישלון גדול ביותר מה שעושה אותו אדם. נבוא ונשאל, הרי אדם הזה חכם, הוא יודע ללכת בכביש ולא להידרס. האדם הזה חכם, הוא יודע איך להתנהג. איך עשה כזה מעשה? אלא היצר הרע לא נותן לראות 100% של הדבר, רק 50% של דבר נותן היצר הרע לאדם לראות. לכן כל הטעויות של האנשים, לכן כל טעות שעושים, זה מהיצר הרע. לכן קוראים לו חמסן, על פי הגמרא במסכת קידושין, זה שמו של היצר הרע. על פי זה אפשר להבין ולומר. אם נסתכל על ימי אחשוורוש,
מה היה בימי אחשוורוש? בהתחלה היה קשה ביותר. אמן גזר גזרות קשות על עם ישראל. היה נראה שאין גאולה לעם ישראל. היה נראה כלפי חוץ שעם ישראל נמצאים בחורבן גדול ביותר. אחשוורוש גזר לאבד ולהרוג את כל היהודים, לא להשאיר יהודי אחד. לא היה תקווה לעם ישראל, הכל היה שחור ביותר. כך גם בארץ מצרים, פרעה שאיבד את בני ישראל שאיבוד קשה ביותר. המדרש אומר פרעה כל בוקר היה לוקח 150 ילדים קטנים, שוחט אותם, לוקח את הדם שלהם ומתקלח בדם של 150 ילדים קטנים יהודים. כך במשך הרבה שנים פרעה היה עושה. הגמרא אומרת אדם חזק פרעה היה נותן לו עבודה חלשה, עבודה קטנה ביותר, ואדם חלש פרעה היה נותן לו עבודה קשה ביותר. פרעה היה משפיל את בני ישראל, היה השפל הגדול ביותר. וכך אנחנו אומרים בהגדה של פסח, אם הקדוש ברוך הוא לא היה מוציא אותנו ממצרים, לעולם לא היינו יוצאים. ומה אנחנו רואים? בסוף של פרעה, בני ישראל יצאו מאפלה לאור גדול. בסוף של אחשוורוש, אחרי כל הרע שעשה אחשוורוש, בני ישראל יצאו מחושך גדול לאור גדול. כך בחיים של האדם. האדם אסור לו לראות רק ההתחלה של הדברים. אדם שמסתכל על ההתחלה של הדברים זה חורבן גדול שאין כדוגמתו. ההתחלה הרבה פעמים היא קשה ושחורה ומרה וצער גדול שאין כדוגמתו. צער גדול וצער מרובה שאין כדוגמתו בהתחלה של הדברים. אבל אחרי שאדם מתבונן, אחרי שאדם מתעמק בדבר, אז הוא רואה שכל החושך שהוא ראה, אז הוא רואה שכל הצער שהוא ראה תמון בתוכו דבר גדול, גאולה של בני ישראל, הצלחה של בני ישראל. טוב תמון בתוך כל חושך גדול שרואה האדם. לכן אדם צריך לחזק את האמונה שלו. כמו שבארץ מצרים בהתחלה היה חורבן גדול ביותר, אחרי החורבן הגדול ביותר היה ישועה גדולה לעם ישראל. אדם צריך לחזק האמונה שלו חיזוק גדול בהקדוש ברוך הוא, ולהאמין שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה גם בחושך הגדול שיש בתחילה תמון אור גדול בסוף כל הדברים הקשים. ונסיים במה שאומרת הגמרא. הגמרא אומרת אוהבי השם שנאו רע. הגמרא מפרשת על הפסוק הזה ואומרת, אם נסתכל על משה רבנו, חז"ל אומרים על משה רבנו שהוא גדל בבית של פרעה. פרעה אהב את משה רבנו אהבה גדולה. פרעה היה מקרב את משה רבנו קרבה גדולה ביותר. חז"ל אומרים לנו על משה רבנו שאמא שלו יוכבת ילדה אותו בגיל 120 שנה. אמא של פרעה, אמא של משה יוכבת ילדה אותו בגיל של 130 שנה. ויוכבת היה אסור שילדים יהודים יוולדו. כל ילד יהודי שהיה נולד היה צריך לזרוק אותו בתוך היאור. משה נולד, האמא שלו שמה אותו בתוך תיבה ושמה אותו ביאור. בתיה בת פרעה ראתה תיבה בתוך היאור, לקחה את התיבה, הביאה את משה רבנו לבית של פרעה. פרעה גידל את משה, אהב את משה אהבה גדולה ביותר. משה היה כמו הנכד של המלך. יום אחד משה רבנו יוצא מביתו ורואה איש מצרי מכה איש עברי. רואה אדם מצרי מרביץ לאדם יהודי. מה עשה משה? לקח את המצרי, אמר שם קדוש והרג את המצרי וטמן אותו בחול. מיד מעשו למשה, פרעה גזר גזר דין מוות על משה. פרעה אמר משה העונש שלו
להמית אותו, להרוג את משה עונש על מה שעשה. למה משה עושה כזה דבר? אתה כמו הבן של המלך, למה אתה מסכן את כל גדולתך? למה אתה מסכן את כל מה שיש לך? אלא אוהבי השם שנאו רע. מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא לא יכול לראות רע. גם אם האדם הזה יודע שמאבד את כל חייו, אם אתה אוהב את השם שנאו רע, אוהבי השם שנאו רע. וכך רואים אצל משה, מתי שמשה הולך ליתרו, הוא רואה את הבנות של יתרו שמקים אותם. משה רבנו אפילו שברח ממצרים בגלל דבר גדול שהרג את המצרי, לא פוחד, עומד ונלחם עם אותם אנשים רואי צאן שיקחו את הבנות של יתרו. מדוע? כי אוהבי השם שנאו רע. מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא צריך לשנוא את הרע, לא יכול לראות את הרע. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעזור לכולנו שנעלה ונתעלה.